מכירים את זה שאתם נכנסים למסעדה ואוטומטית מגישים לכם תפריט יעדים? מה הקטע? אני אדם סמוך המודן ואני מבקר המסעדות שלכם לענייני מנות ילדים. מלצר? אז אני הגעתי היום לרמלה ואני מחפש את מסעדת סמיר. נראה לי שזה פה. תודה. אוקיי, נראה לי שאני אקרא למלצר. מלצר? מה ילדים בדרך כלל אוכלים פה? מנות הילדים שלנו זה נקרא הנכדים של סמיר, ואנחנו בוחרים שיפוד אחד, או פרגיות, או קבב, או לבבות. זה מגיע עם ירוקות חתוכים, צ'יפס פוטטו, חומוס נקי בצד וכוס לימונדה. סמיר, אבא שלי, זכרונו לברכה, מאוד אהב את הנכדים שלו. אז בגלל שהוא אהב נכדים, והוא אהב לקרוא לנכדים שלו ולהאכיל אותם, אז קראנו למנה הנכדים של סמיר. אוקיי, אז למנה הראשונה אני אקח את הנכדים של סמיר. אוקיי, טיימר השעון מתחיל עכשיו. האוכל הגיע תוך 11 דקות ו-50 שניות יחסית לשיפוד פרגיות וצ'יפ שהם עושים על המקום וזמן די טוב. פלאפל הכי רך שטעמתי אי פעם. הגעתי לקטע חריף. בוא נטעם עם הרוטב שוב ולימון. מרגישים את הלימון באופן מאוד חזק, אני מת על זה. אוקיי, הגיע הזמן לפרגיות. אני חושב שצריך רק עוד קצת טיבול ואז זה יגיע לשלמות. אני מרכיב עכשיו מה שלדעתי יהיה ביס מושלם. בסופו של דבר אין הרבה דברים שיכולים להתחרות בשילוב של פיטה וחומוס וירקות ובשר. זה לא מהעולם הזה השילוב הזה. אני אוכל כרגע את הפרגית האחרונה ואז אני אעבור לתפריט של היותר מבוגרים. יש איזו מנה שנראה לי שהיא מיוחדת מאוד. אני אלה שאני אקרא את המטאוואמה. מטאוואמה. קודם כל, אתה הראשון שמצליח להגיד את המילה הזאת כמו שצריך, מבלי לטעות. זה שום עם לימון וחריף. אנחנו חותכים את החזה עוף, מתגנים אותו עם בצל, ועל זה שמים רוטב של שום, לימון וחריף. וואו, זה נראה מאוד מאוד טעים. זה חמוץ לאט לאט. והגיע תוך 12 דקות ו-37 שניות. דקה יותר מאשר המנה של הילדים. על החיים ועל המוות. הבצל חמוץ מאוד. העוף בול במידת העשייה. אני חושב שהשילוב הזה מאוד טוב וזו מנה מאוד מאוד טעימה. אני חושב אישית שחמוץ זה טעם נפלא. המנה שאני הכי אהבתי הייתה הנכדים של סמיר. עבודה טובה במטבח. הגיע הזמן לדבר שכולכם אוהבים. שיטה דירוג האימוג'י. על השירות הייתי נותן חצי פרצוף עם חיוך רחב. וחצי פרצוף עם לבבות במקום עיניים. כי מצד אחד הייתי צריך לחכות קצת זמן בשביל המנות, אבל מצד שני זה היה גם מנות שהיה שווה לחכות להן.
על האוכל הייתי נותן אימוג'י של שני כוכבים במקום עיניים, כי האוכל היה מאוד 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 טעים. על האווירה הייתי נותן אימוג'י שהוא פרצוף עם כובע מלאך כזה. מיזוג טוב, המקום הזה הוא גם עתיק, אני מתה על המקום הזה. על המחיר הייתי נותן חבילות שטרות של דולרים שמעופפות להן ככה בשמיים. המנת ילדים, כולל השיפוד, הצ'יפס, הסלט, הכרוב, הכל, עולה רק 42 שקל. אני חושב שזה מחיר מאוד מאוד מצוין. טוב, אז תודה שהצטרפתם אליי היום. יאללה, ביי.